אני גאה על כך שהממשלה מעבירה את ההחלטה החשובה להכיר בשבע ערים בישראל שיש להם ריכוזים של מסתננים בלתי חוקיים כאזורים בעלי עדיפות לאומית ראשונה. זה אומר שאנחנו יכולים לסייע להם להתמודד עם האתגר הזה, ואני אומר לכם שאנחנו גם מתמודדים איתו בדרכים מדיניות גלויות וסמויות. יש הרבה מאוד התקדמות בנושא הזה. אני רוצה להודות לך, חברת הכנסת מאי גולן, על היוזמה להעביר את ההחלטה הזאת בממשלה. כל הכבוד לך, את ממשיכה כל הזמן, ואני מעודד אותך להמשיך הלאה. ראש הממשלה, אני רוצה קודם כל להודות לך על המחויבות שלך לנושא ולמאבק. אני יודעת שאתה לא מפסיק לרגע להיאבק גם בהסתננות הבלתי חוקית וגם להמשך הוצאת המסתננים מערי ישראל. מהלך חשוב שהובלתי ביחד איתך כמובן להפיכת אזורים בעלי ריכוז גבוה של מסתננים לאזורי עדיפות לאומית. זו בשורה אמיתית לכל עירייה ולכל עיר שמתמודדת עם התופעה הזאת וקשה לה. אנחנו גם מתחילים בסיוע ראשוני של 20 מיליון שקלים לטובת העניין הזה, סיוע שיהיה ראשון מבין עוד דברים. אני מודה לך ראש הממשלה, ואני מקווה שהשם יהיה בעזרך כדי להמשיך ולפעול למען תושבי מדינת ישראל. תודה רבה, תודה.